ארץ ישראל, פרק ט', דיבור המתחיל, והנה, הנושא של השאלה שהוא שאל, היא שהוא שאל כבר בהתחלת פרק ו', איך המצוות שמעשיות מרוממות את האדם במובן הרוחני, הרוחני, הנשמתי, השכלי, איך המצוות נותנות לו נצח? כי הרי מה שנשאר לאדם אחרי שהוא מת, זה הנשמה, שהיא רוחנית. אז מה זה מועיל? ציצית ותפילין וכו' וכו' לנשמה הרוחנית. זה קושיית החכמים שעסקו בניתוחים פילוסופיים. היה ראוי שיהיה בתורה רק מצוות רוחניות, כגון לימוד תורה וכן הלאה, תפילה, דביקות פנימית. אבל מה זה מועיל? כשרות, שבת, דברים גשמיים. זאת השאלה העמוקה. ואז הוא עונה. והנה, לא רחוק הוא לאדם שאפשר לקנות ההצלחה הרוחנית על ידי המעשים הטובים. נלך לפי הסדר. יש מעשים שכולנו מבינים שהם מעשים טובים. הם שכליים, הגיוניים. מצוות שכליות. אז בוודאי שזה פועל על האדם, כגון תפילה, כמו תפילה ובקשה. וכולנו מבינים, זה רוחני. ולרחם על הבריות, בצדקה. לא מצד הכסף, אלא מצד הרחמים. כמו שדיברנו יום חמישי בלילה, שיש במצוות צדקה שני צדדים, מילוי חיסרון העני וזיכוך הלב של הנותן. וזיכוך הלב הוא העיקר. כי אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה יכול לסדר עולם בלי עניים. וכשכתוב, ויקחו לי תרומה, ודאי זה לא למלא חיסרון הקדוש ברוך הוא, לי הכסף ולי הזהב, נאום השם, אלא זה לזכך את הנותן, הבנו, ולעשות דין ומשפט. גם זה דבר רוחני, כי אתה בתוכך ישר, טוב, אמיתי, זה פנימי. ולאהוב את אמיתו, זה פנימי. ושלא לעבוד אלוהים אחרים, זה פנימי. ושלא לברך את השם, כלומר לא לקלל, זה פנימי. ושלא לגזול, כי שוב בגזל יש שני צדדים. יש שאתה מחסר את הנגזל, ויש שאתה חומד כסף, אתה מושחת,
ברור, ולחמוס, ולשפוך דם, כי גם בזה יש שני צדדים. אחר כך בן אדם, מצד שני, אתה אלים, רע, ושלא ליקח שוחד, כי אתה אוהב כסף, ולגלות עריות, כשאתה נמשך אחרי דברים גופניים, וכיוצא בהם. כל המצוות האלה הן מצוות שכליות. אבל למה הוא לקח דווקא כדוגמאות את המצוות האלה? הוא אומר, הוא לא אומר את זה רק לגבי המצוות האלה, אלא המצוות האלה קל להבין. לכן הוא פותח, הנה לא רחוק הוא לאדם. מה פירוש לא רחוק? לא רחוק להבין. השאר רחוק להבין. אבל גם השאר. כי אם אני אגיד התורה, זה הרפורמים, הם אמרו, אנחנו נשמור בתורה את הדברים השכליים. כי זה הגיוני, זה יפה. לא, הוא לא מתכוון על זה. אלא הולכים שלב שלב. מן השכלי, גם נעבור לבלתי שכלי. איך? חכה, אבל הולכים. הדרגה. זה לא רחוק. בסדר? שהמצווה שהיא לעבוד את השם יתברך כתפילה ובקשה, לא, זה קל להבין. הרי אפילו הגדרה של תפילה, לעובדו ולבבכם עבודה שבלב, זה עניין התפילה. טוב, גם פה יש חקירה, האם התפילה זה להשיג את המבוקש, או התפילה זה לזכך את הלב. ודאי לזכך את הלב. כי אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה מסדר, שהיה מבוקש. יתר על כן. למה נתעקרו אמהות, שרה, רבקה, רחל? אמר הקדוש ברוך הוא, עשירות הנה, חכמות הנה, יפות הנה, אם אני נותן להם ילדים, אינם מתפללות, והקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של צדיקים. כלומר, התפילה אינה כדי למלא את החיסרון, אלא החיסרון הוא כדי שתתפלל. בימין יש אנשים לא מבינים את זה. אומרים, התפללתי, התפללתי. אמרו לי, אם תתפלל 40 פעם, ולא קיבלתי. אז בשביל מה התפללת? תפילה, זה עבודה שבלב. זה לא קסם. כן. אם המצוות הן שכליות. לא אמרתי, אם המצוות הן שכליות. לא, מה שהמהר"ל מתכוון שם, המצוות הן שכליות שאנחנו יכולים להבין אותן. לא, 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 לא. זה הפוך ממה שאמרתי. המהר"ל אומר, לגבי כל המצוות, רק לגבי המצוות השכליות, זה לא רחוק. אז הוא מתחיל בלא רחוק. אחר כך ימשיך ברחוק. כן, זהו, אז אני לא מבין כל כך למה זה לא רחוק. כאילו, אם אני מבין אותם בשכל, למה אמור להיות לי פשוט שאני מקבל על השכר? הוא מסביר. הנה, הוא מסביר. שהסברתי את כולם אחת אחת, אני רואה הוא לא סומך עליי, אז גם הוא מסביר. הוא אומר, הנה, לעבוד את השם, תפילה הוא בקשה. לעבוד את השם בתפילה, זה עבודה שבלב. אם כן, זה מזכך פנימית, נו? מה שרצינו להוכיח. זה לאו דווקא שכר אחרי המוות. אבל זאת הייתה השאלה שהוא שאל.
שהזכרנו בהתחלת השיעור. בקיצור, שהפילוסופים אומרים מה המצוות עוזרות לקנות את הנצח, מה שאמרנו בהתחלה, כי אחרי שאדם מת רק נשארת הנשמה. אז כדי לזכות לעולם הבא אתה צריך לזכח את הנשמה. ומה זה מזכח את הנשמה? היא שבת כשרות. מה שמזכח את הנשמה דברים פנימיים, זאת השאלה. על השאלה הוא עונה הזאת. מה שאתה אומר זה דברים נכונים, זה תשובה על שאלה אחרת, אבל עכשיו הוא עונה על השאלה הזאת. שלושה פרקים הוא ענה על השאלה שלך, עכשיו תן לו לענות על השאלה הזאת. הוא שאל את שתי השאלות, עכשיו הוא אדם בשאלה הזאת. והתרחק מלעבוד אלוהי נחרר, כי ודאי עבודה זרה זה שחיתות פנימית. כולם תכונה לנפש, מתוכנן, מסודר, לזכח אותה, לטהר אותה מפחיתות החומר. זה משחרר את הנשמה מן החומריות. זה לא רחוק להבין, זה כולנו מבינים. וצריך להשיב את הנפש בפועל, כלומר הנפש בכוח היא רוחנית, בפועל היא לא רוחנית. למה? כי היא נזרקה בגוף, ואני צריך להחזיר אותה להיות רוחנית, ואני עושה זאת על ידי הביצות האלה. לא לעשות אותה רוחנית, על ידי זיכוך הנפש. אני רוצה שהנפש, להשיב הנפש. מה זה להשיב? להשיב לקדוש ברוך הוא. אני מקבל מהקדוש ברוך הוא נפש רוחנית, רק היא שוקעת בגוף, ואני רוצה להחזיר לו, אני חייב להחזיר לו נפש רוחנית, אני צריך לשחרר אותה מן הגוף. אז למה שם שם אותה בגוף אם אני צריך לשחרר אותה מן הגוף? זה המעלה. שהנפש, שהוא לא בגוף, היא לא בגוף, אז היא לא בגוף. מלאכים. עכשיו אתה רואה, גם הנפש שבגוף, היא יכולה להיות משוחררת מן הגוף. אז אני, זאת השאלה שהוא שאל. אני צריך להשיב לשם, צריך להשיב הנפש אל הקדוש ברוך הוא, כאשר נתנה, ולעשות אותה רוחנית לזיכוך הנפש. ולהידבק בו יתברך על ידי עבודה אליו. אם כן, ההגדרה של עבודת השם, ההגדרה של המצוות, זה זיכוך הנפש. מילה נרדפת, דבקות בשם. זאת המטרה. הוא גם אומר, להשיב הנפש בפועל. כי אם הנפש לא תהיה רוחנית, היא לא בפועל. הפוך ממה שאנשים חושבים, ששולחן זה בפועל, כסף זה בפועל, אוכל זה בפועל. רוחניות זה דבר כזה מין אוורירי, לא קיים. הפוך. הרוחני הוא קיים. קדוש לעולם קיים. בחומרי הוא חולף, הוא לא יציב, הוא פה, הוא שם. אז זה מה שאני צריך לעשות. אם כן, הדביקות האלוקית. גם מסילת ישרים, התחלת פרק א', האדם נברא וזה בשביל דביקות אלוקית. שזהו תכלית ההצלחה. זאת ההצלחה. הצלחת במשימה. איך? דבקות אלוקית. כמו שמיד הכתוב, עליו הכתוב, ואתה נפש אדוני צרורה בצרור החיים את השם לוקח. שהנפש צרורה בקדוש ברוך הוא. איך הנפש צרורה?
בצרוך החיים על ידי את השם אלוקיך. אם אתה את השם אלוקיך בחיים, אז היא צרורה בצרור החיים האמיתיים אחרי המוות. ואפר זה האבדון. מה זה אבדון? הוא הקריצה, קרת ופירוד ממנו יתברך. כל מה שאמר בכל מקום על האבדון, היא קרת תיקרת, ופרשו רחמים תיקרת בעולם הדבר. נמצא השכר, הוא הדיבוק בו יתברך. והעונש הוא הקריטה ופירוד ממנו. אם כן, זאת המטרה, דביקות בקדוש ברוך הוא. ואתם מדביקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. כי עמך מקור חיים. אדם מקבל חיים מריבונו של עולם. ככל שהוא דבק בשם, יותר יש בו חיים. פחות הוא דבק בשם, פחות יש לו חיים. אם הוא בכלל לא דבק בשם, אז הוא נחרץ, אין לו חיים. זאת המטרה. אז זה מובן, זה לא רחוק להבין על ידי כל הרשימה שאמרנו קודם, שזה מביא דבקות בשם, כי זה מזכח את הנפש, כי זה משחרר אותו מן החומרי, כי זה עושה אותו יותר רוחני, זה עושה אותו מזוכח, זה עושה אותו דבק בשם. יפה מאוד. אז בספר מסילת ישרים בפרק א' הוא אומר, אדם נמצא במלחמה קשה, והיא הוא בתוך החומר, בתוך הנטיות החומריות. אם יבין חיל, ינצח. ואז הוא יצליח במשימה. ויש מדרגה יותר גבוהה, הוא אומר בסוף הפרק, שלא רק הוא ינצח את החומרי, אלא גם את החומרי יביא אותו להיות קדוש. זה ניצחון כפול. יש ניצחון שחיסלתי את האויב, ויש ניצחון שהאויב, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. אבל אם חיסלתי את איראן והם לא חברים שלי, זה ניצחון. אם חיסלתי את איראן והם הופכים ידידים בלב ונפש של מדינת ישראל, זה סופר ניצחון. אבל גם הניצחון הראשון הוא לא רע בינתיים. אז יש, הוא אומר שם, יש המדרגה הכללית שהצלחתי להתגבר על החומר, על האויב. יש מדרגה מיוחדת, זה מידת הקדושה, פרק כ"ו, יעקב אבינו, שהשינה שלו היא קודש, הכהנים, שהאכילה שלהם היא עבודת השם, כהנים אוכלים, בעלים מתכפרים. זה מדרגה הרבה יותר גבוהה של ניצחון. אבל גם הראשון הוא ניצחון. אנחנו לא מבקשים שכל אדם יהיה בדרגת יעקב אבינו, אבל שידבק בשם על ידי זיכוך הנפש. הרי דבקות בשם זה מצווה לכל אדם, זה תרי"ג מצוות. אז מה, יעקב אבינו, יש מדרגות בדבקות בשם. יש דבקות בשם שלנו, יש דבקות בשם של יעקב אבינו. הדבקות בשם שלנו זה לזכח את הנפש. איך? להשתחרר מן החומרי. וזהו, זהו. וזה שאני משוחרר מן החומרי, אני אדבק בשם. מה, זה כל כך קל? כן, זה כל כך קל. תפילה בקשה לכם על הבריאות וצדקה, לעשות דין ומשפט ותביתו, לא לעבוד וזה, לא לגזול לכם, זה כל כך קל. זה לא קל בכלל. אבל בזה עצמו
אני דביק בשם. יש מדרגות יותר גבוהות של דיקות בשם. אבל זה מדרגה שכל אחד יכול להגיע אליה. כבר חכמים שאלו אחד דביק בשם, איך אפשר לפשר, אפשר לדבק, יש אוכלהו, אלא ללכת עם מידותיו. זה נקרא דביק בשם. אתה לא יודע מה, אתה כל היום עבדת בחנות, מחרת בלי לגנוב, זה דביק בשם. אתה רופא, מטפל יפה בחולים, דביק בשם. אתה שוכב מערב ולא נרדם במערב, זה דביק בשם. כמובן, בימינו, אדם אומר דביק בשם, הוא מתכוון לחוויה. אבל טוב, זה כבר מחלה נוצרית שחלחלה אצלנו. צריך לכוון הרב? מה? דביקות בשם לא בלי כוונה? או אתם מתכוונים לשם? לא. אם אדם מכוון יותר טוב, אבל גם אם לא מכוון. אם אני נותן צדקה לעני, בלי לכוון שזה בשביל דביקות בשם, זה דביקות בשם. ולא נתתי כסף לעני, רגע, לא כיוונתי, תחזיר את הכסף שאני אכוון. לא, זה מדרגות. זה... אז אמרנו, יש הרבה מדרגות בדביקות בשם. אדם נותן צדקה לעני, אדם נותן צדקה לעני כדי לעשות רצון השם. אבל אדם נותן צדקה לעני כי הוא חומל עליו, זה גם דביקות בשם. אלא זה מדרגות, הרבה מדרגות בדביקות. אתה שומר שבת, אני אומר לו, אתה לא מחלל שבת. וחשבת שזה בגלל ששת ימים הזה? לא. אמנם אמרתי בקידוש, זה בסדר. אבל אני לא חשבתי. אז לא שמרתי שבת, לא הייתה לי דביקות בשם. וכן הלאה, כל זה. לכן, זה, יש החוויה. חוויה של דביקות בשם, זה לא דביקות בשם. זה סתם חוויה ריקה. פול גז ניוטרל, זה לא... זה המצאה נוצרית שאפשר חוויה של דביקות בשם בלי דביקות בשם. כמו שיש סבון בלי סבון, זה... אתה לא צריך להיות דביק בשם, זה גם בלתי אפשרי, כי בעולם הזה הכל קשה, ויש עבירות, איך אפשר לא לעבור עבירות וכן הלאה, התורה בוטלה, המצוות בוטלו, אבל החוויה נשארה. לא נכון, אין דבר כזה, זה סתם אוויר. יש הלכה כזאת, האם אפשר למכור אוויר? נגיד, יש לי חצר, הקרקע שלי, גם האוויר שלי. אם אני מוכר לך את הקרקע, זה עם האוויר. האם אני יכול למכור לך רק את האוויר? לא. בשביל מה אתה צריך את האוויר? יש לך בית ממול, ואתה רוצה להוציא מרפסת, זיזים, לתלות כביסה. תמכור לי את האוויר. אני לא יכול למכור לך את האוויר. אין דבר כזה. הגבהה. אני יכול להפך. אני יכול למכור לך את הקרקע ולשמור את האוויר. כי יש לי מרפסת וזה אני יכול. אז אני לא יכול. אז יש מצווה, יש המצווה המעשית, יש האווירה של המצווה. אי אפשר לי רק האווירה בלי המצווה. אבל יכול להיות, עשיתי מצווה. ועכשיו אני כבר לא יכול לעשות. אני זקן, אני חולה, אני זה. אבל נשאר לי בכל זאת האוויר. זקן ש... שכח תלמודו, לא לזלזל, אבל הוא שכח את הכל. לא, נשאר לו. האווירה, האוויר, נשאר לו. לא, מה הוא יכול לעשות? שכח תלמודו לאונסו. שברי לוחות נמצאים בארון עם הלוחות. אז הוא, הזקן הוא שברי לוחות, אבל הוא גם. אין בחסידות דביקות חיצונית שיוצרת דביקות פנימית? זה מה ש... זה הנאו-חסידות.
אבל זה לא החסידות של הבעל שם טוב. הבעל שם טוב קפיה. וזה לא החסידות של תלמיד הבעל שם טוב. הוא אמר שאם האדמה צריך אוויר. אבל הוא לא אמר רק אוויר. יש קונטרס ההתפעלות של האדמו"ר האמצעי. קונטרס שלם איך להתפעל. אבל אתה מקיים מצוות, גם תתפעל. אל תעשה מצוות אנשים מלומדה. זה מצווה, מתפעל. זה, הוא צודק. אבל אי אפשר רק להתפעל ולעשות מצווה. אז יש אחת הוגה, איך קראו לו, באמריקה, שהיה מלמד אצל הקונסרבטיבים, אבל הוא היה באמצע, שכתב הרבה ספרים, והוא... ליברמן. מה? לא, ליברמן היה יהודי הרי שמיים, אבל היה אחר שמפרח לי. והוא אומר, העולם הוא חילוני, יבש, ריק. איך אפשר לחלץ? על ידי wandering. Wandering זה התפעלות. Wandering. לקחת מהחסידות השל. אברהם יהושע השל. לקחת מהחסידות את ה-wandering. זהו. כדי לא להיות כזה שקוע בעולם, חומרי, נמוך, באמריקה, קונים, מוכרים, רצים ברחוב. הוא אמר שחוויה זה חיים פלוס השם. מי אומר? אברהם יהושע ישר. כן? כן. חוויה זה... מילה, חיים, השם. החיים, השם. אבל, הוא לא אמר לו לקיים מצוות, אבל הוא לא ננעל על המצוות, כי יש מצוות לא מובנות, וכן הלאה וכן הלאה. ככה היה בין עולמות אברהם יהושע ישר. בארץ הוא לא מוכר. אף על פי שהספרים שלו תורגמו, ולפני זמן מה תורגמו מחדש, אבל זה לא תופס את האנשים. גם הרפורמים הם בעד זה. גם הם מרגישים, ברחוב הכל חילוני. אתה הולך לבית הכנסת, טמפל, מתפלל, שרים וזה. יש לך חוויה דתית. מחצית הרבנים הרפורמים הם אתאיסטים. אז אפשר לדעת אל מי אתה מתפלל? הוא אומר, זה לא שאלה בכלל. מה אין נפקא מינה? זה חוויה דתית, בלי אל. השל זה חוויה דתית, עם אל, אבל בלי מצוות. ישירות חוויה. הוא טוען שזה הנבואה. נבואה זה כזה התלהבות עליונה אל האל. הוא לא יודע שהנביאים למדו תורה מאות שנים וקיימו מצוות אלפי שנים במסירות נפש ומידות טובות. הוא לא מבין מה זה נביא. חושב נביא זה סתם בן אדם הולך ברחוב ופתאום יש לו סופר חוויה. אומר הרמב״ם, אם זה ככה, אז גם חמור, לא זוכר את זה, חמור וצפרדע יכולים להיות נביאים. אם זה סתם חוויה חינם. טוב, הבנו את זה. לכן, זה דביקות בשם. אתה לא חייב ליצור יש מאין את הדביקות בשם. כי הנשמה במהותה היא דבקה בשם. אלא החומריות חוצצת. עוונותיכם היו מבדילים. אם אני מסלק את החומריות, אז ממילא אני דבק בשם. אז אכן, לא גזל, לא חמאס, לא עריות, לאהוב את עמיתו. לאהוב את עמיתו זה סילוק החומריות. כי אדם הוא אגואיסט וכן הלאה. הבנו. אם לא, זה אבדון, כמובן.
גם באבדון יש מדרגות. אמנם כשהרמב״ם מדבר על כרת בהלכות תשובה, יש כרת, אין כרת. יש עולם הבא, יש כרת. אז המפרשים של הרמב״ם אומרים, זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות אדם שהוא רצח 1,000 אנשים, יש לו כרת, או אדם, הוא אכל חזיר, יש לו כרת, לא, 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 יכול להיות אותו דבר. מקשים על הרמב״ם, למה הוא לא פירט? בסדר. רק איזה משנה, ברור שיש מדרגות, הרמב״ם לא חייב לכתוב הכל וכן הלאה. אבל ודאי, זה בספר נפש החיים הוא אומר, האדם מחובר אל הקדוש ברוך הוא עם חבל. יעקב חבל נחלתו. כל עבירה זה קורת נימה. עוד, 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 עוד. הכל נחרט, אתה נופל. אבל אם לא הכל נחרט ונשאר אחד, אתה מעל התהום בזכות החוט הזה האחד. יש, זה הרב קוק אומר, הדור שלנו יש לו חוט אחד, ארץ ישראל. זה חוט עבה, אבל זה רק חוט אחד. מחזיק אותו מעל התהום. והחוט הזה, במסירות נפש, עולה לארץ, גר בארץ, בונה את הארץ, הולך לצבא. אבל מי שהיום, זה קל לרדת. יש בגלות 700,000 יורדים. לפעמים אני מדבר אחד או שתיים, וזה שם. או, סבר עצמם שם. מרוויח יותר, שקט יותר, לא, לא, מתי אתה חוזר לארץ? כשלא דיברתי עם אחד, אשתו בארץ והוא שם. והוא לא התגרש. כל כך טוב לו שם, שהוא מעדיף להיות שם, מאשר ארץ. בארץ לא הצליח להתפרנס. ואני מתפרנס טוב, שולח כסף לאשתי. בארץ לא הצליח להתפרנס כל כך. יכול להיות שהוא צודק, אז מה, אז מה? הוא לא... קשה להזיז. אבל הנה, יש 700,000 שם, יש 7 מיליון פה. וכי כמה זה יוצא? 10%. סטטיסטיקה הם אומרים? פחות מ-10% כמאן דלית אדמי. זה לא, זה מין תזוזה סטטיסטית בקצוות. לא, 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 זה... אז זה החוט הזה, ארץ ישראל. והשיא של החוט זה צהל. כי זה קשה להיות בצבא. אוכלים קש 3 שנים, וזה מסוכן. ואחר כך מילואים, ואנשים הולכים למילואים. לא כולם, אבל הרבה הולכים למילואים. זה לא קל למילואים. יש לו משפחה, יש לו ילדים, יש לו עבודה, הוא מפסיד המון כסף בעבודה, והוא הולך למילואים. זה איכות. זה החוט. טוב, פסקה הבאה בכל זאת. ודבר זה ברור בלי ספק. קודם הוא אמר לא רחוק. עכשיו, אחרי הריכוך הארטילרי הראשון, גם השאר ברור לחלוטין. עכשיו הכל ברור. דבר זה, אז למה לא אמרת בהתחלה ברור? בהתחלה לא היה ברור, אחרי כל העבודה. זה ברור, נו מה אתה רוצה? זה כמו הרב, הוא קורא משהו באיזה ספר, אומר התלמיד, לא מבין כלום, כלום, כלום. הרב מסביר לו 3/4 שעה, אחר כך אומר, התלמיד אומר, נו פשיטה, ואתה רוצה שאחרוג אותך? פתאום זה אחרי שהוא הסביר לו 3/4 שעה, זה פשיטה. אבל קודם אמרת שאתה לא מבין כלום, בסדר. אחרי שהוא הסביר. דבר זה ברור בלי ספק בכל אדם בעל דעת, כי הנפש הזאת שהיא מן השם יתברך, צריך להשיבה אל השם יתברך, אשר נתנה. ברור, הנפש הזאת
היא לא נשארת פה. העולם הזה זה זמני. זה לא נצח. ידוע, נו. למה נתבלך? ברחת הימים. והוא שלה שלח את הקן ומת. איפה אריכות ימים? אומרת הגמרא, כאילו שילמד בן. עולם שכולו ארוך. ארוך, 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 נצרי. העולם שלנו זמני. 80 שנה, 70 שנה, 120 שנה. כמו שאמר כתוב, וישוב האפר אל הארץ, כשהיה, והרוח תשוב אל האלוהים. ודבר זה אינו, כי אם בטהרה מפחיתות החומרי, הוא מצרב, הוא מזכר נפשו מן החומרי. שמה תאמרו, אז מה? אנחנו חיים פה בשביל המוות. קושיה טובה גם על מסילת ישרים. אדם נברא בשביל דביקות אלוקית, והדביקות האלוקית זה בעולם הבא, כי העולם הבא בנוי בשביל דביקות אלוקית. אז מה? אז אנחנו אומרים תמיד החיים. כן. אחר כך אומרים מסילת ישרים. כשהוא מתקדם בספר, אפשר גם פה דביקות אלוקית. לא כמו בעולם הבא, אבל גם. כלומר, העולם הזה דומה לפרוסדור, העולם הבא דומה לטרקלין. התקן את עצמך בפרוסדור כדי שתגיע לטרקלין. אבל הפרוסדור, אומר רבינו הרב ציודה, הוא הפרוסדור של הטרקלין. הוא מחובר לטרקלין. זה לא משחק מחשב, אתה הולך בפרוסדור, מגיע בסוף הפרוסדור, גלום, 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 אתה בטרקלין. לא, זה מחובר. לכן הוא אמר, מיליוני אפלואורסנטים שבטרקלין הם מאירים בפרוסדור. העולם הבא זה עולם ההולך ובא, ככה כתוב בספר הזוהר. אז הפרוסדור אתה מתקדם, הוא יותר טרקלין, יותר טרקלין, יותר טרקלין. זה לא כזה מין שחור לבן. הנוצרי מבין שהפרוסדור הוא מזבלה. הוא לא שווה כלום, הפרוסדור. זה סתם תקוע. ואז מה? העיקר הטרקלין. אנחנו אומרים לא נכון. אבל המאמרה לא מדבר על זה. לא מתנסח במילים האלה. אבל אנחנו מבינים מכל הספרים שאני לאט לאט שבת מעין עולם הבא. אחד מ-60 מעולם הבא. והתהלכתי בתוככם. התהלך בתוככם פה בגן עדן. פה עולם הבא. ספר הכוזרי. למה אתה מדבר עולם הזה? למה אתה לא מדבר עולם הבא? אני יודע לדבר על עולם הבא. אבל יש גם בעולם הזה. וכולו וכולו. איפה כתוב? תלמידי חכמים, מלכה עולם הארץ. טוב, בקיצור, אדם הוא תואם בעולם הזה מקצת העולם הבא, כן. אבל מה עם כל האנשים שלא מגיעים לדרגה הזאת? כל החיים פה זה בשביל המה בדרך? אתה שואל מה עם אדם שהוא חייב כרת, הוא עבוד. לא, הדרגה שאנחנו מרגישים את העולם הבא בעולם הזה זה מדרגה שהיא עליונה, כמו שמרגישים. לא, זה כל אחד. כל מצווה שאתה עושה זה עוד אור של הטרקלין בפרוסדור. לא דווקא במדרגות הגבוהות כמו שהמסילת ישרים אומר? לא. אשר קידשנו מצוותם. כל מצווה, אתה מתקדם בפרוסדור, יש יותר אור של הטרקלין. אתה מתקדם יותר, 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 יותר. לכן, זה כל אחד, אבל יש הרבה מדרגות. אמרתי, בהתחלה, חוט אחד. גם חוט אחד. זה מציל אותך מעל התהום.
שני חוטים, שלושה חוטים, וכן הלאה. שבת מעין עולם הבא, שבת, אמרתי, זה כל יהודי, זה שבת. דבר זה אינו כי אם וטהרה, ובריתות החומרי, הוא מצרף, הוא מזכח נפשו מן החומרי, וזהו על ידי המעשים שסידר השם יתברך אל האדם בסדר שכלי. כלומר, זה סדר הגיוני, שכלי, שחולצים את האדם מן החומרי. אם זה לחלץ מן החומרי, אני לא יכול לדעת לבד מה חולץ מן החומרי. ודאי אתה לא יכול לדעת. אתה יכול לדעת שלהתחתן עם דודתך זה חומרי, ולהתחתן עם אחייניתך זה לא חומרי. איך אתה יכול לדעת? אני אוהב, ובכלל למה אני צריך לתת צדקה? זה כסף שלי. הקדוש ברוך הוא סידר לו שאין לו כסף, שלא יהיה לו. אם הקדוש ברוך הוא סידר שלו כסף, מן השמיים זה מה שצריך להיות. אז מה אני מתערב? לא נכון. אז מתי אני צריך הדרכה אלוקית לדעת את הסדר השכלי? אבל אם זה שכלי, יש מדרגות בשכלי, גם הגמרא זה שכלי, הכל זה שכלי. אז בשביל מה צריך גמרא? לבד אני אנחש כל השס. כן, נראה אותך. זה שכלי גבוה. זה שכלי אלוקי. זה לא שכלי אנושי. גם שכלי אנושי, גם שכלי אלוקי. דרך ארץ, קדמה לתורה. כשהמהר"ל מדבר פה על שכלי, הוא לא מתכוון שכלי אנושי לבד, אלא שכלי אלוקי. ובוודאי אני לא מבין כל השכלי אלוקי. אני אפילו לא מבין איך הצמח צומח. אני לא בפיזיקה ובכימיה ובביולוגיה, בקושי אנחנו יודעים משהו. אז אתה רוצה, אומר המהר"ל, לדעת בסודות הקדוש ברוך הוא בהנהגת עולמו, אם אפילו זה אתה לא יודע. אפילו לרפא מן הקורונה אתה לא יודע. הנה, פה, חיידק, הוא פה, נו, וירוס, נו, הנה, תמצא תרופה. גם זה אנחנו לא יודעים, בעזרת השם נדע, נמצא, וזה, חוקרים, מחפשים, נמצא, בסדר, בסדר. אז יבוא, חיידק אחר, זה גם נמצא, והם זיכוך נפשו ומקרבים אותו אל השם יתברך. הנה, זה תשובה לשאלה שלך. מקרבים, זה לא סוף הפרוסדור, פתאום מתקרב עד שאדם דבק בו יתברך. עד שהוא דבק לגמרי, קודם הוא דבק קצת. אמרנו, דבקות מוחלטת זה מידת הקדושה. מידת הקדושה זה יחידי יחידים. אבל אתה אומר בברכה אשר קידשנו עם מצוותיו. אם כן, אני קדוש. לא, אתה התקדשת. אתה מתקדש. אתה עוד לא קדוש. אתה מתעשר? כן, אני מתעשר. כל יום אני חוסך 10 שקלים, זה 300 שקל לחודש. יוצא לי לשנה 30,000 שקל, 10 שנים 300,000 שקל, אחרי 50 שנות עבודה יהיה לי 1.5 מיליון, לא, אז אני מתעשר, אבל אני עוד לא עשיר. אז אני מקיים מצוות, אני מתקדש. אני עוד לא קדוש בדרגת פרק כ"ו, נכון. זה קצת קרוב לרמב"ן. שהמצוות מחנכות אותנו, המצוות מקרבות אותנו. כן, אבל הוא לא מסכים עם זה, כי זה רק יאמר לגבי מצוות שכליות. אבל איך הציצית בתפילין מחנך אותנו? זה מזכך את הנפש, אבל לא מתכוון מזכך את הנפש במובן החינוכי, מזכך את הנפש במובן השכלי העליון. אבל הוא מודה שזה גם. זאת אומרת, אל תגיד שהכשרות זה בשביל בריאות הגוף, זה סדר שכלי. אבל זה גם בריא לגוף.
כי אם זה סדר שכלי, לא ייתכן שזה יזיק לגוף. אבל זה תוצאה נגררת. ואתה לא יכול לומר, המצוות זה כדי לחנך. המצוות זה סדר שכלי, עליון. אבל כמובן, רווח זה גם מחנך. קוראים לזה בארצות הברית social orthodox, אורתודוקס חברתי. זה טוב לקיים מצוות, כי זה מקיים את החברה. זה יפה מאוד פורים. ידידות, חברות, קהילתיות. גם אל הסדר. חלק מהם, מהאורתודוקסים החברתיים, הם אתאיסטים. אבל הם יודעים שזה יפה מאוד. כי זה מגבש את החברה. והם יודעים שצריך חברה יהודית, ציבור, זה נקרא social orthodox. ואם זה לשם שמיים, זה כן טוב. כן, נכון, אבל הם לא לשם שמיים, הם לשם הגיבוש החברתי, שהם רואים בזה ערך. אבל לא נכון, המצוות זה לא בשביל גיבוש חברתי. זה לזכר את הנפש, אבל אתה צודק. אתה גם תרוויח כיבוש חברתי. גם. אבל זה תוצאה. זה לא המטרה. יש הבדל בין תוצאה המטרה. זה נכון. שזה אנשים דתיים שגורשו מגוש קטיף, הם זועזעו נפשית, פסיכולוגית, פחות מהחילונים. נגרם להם נזק נורא, אבל פחות. נו, אז אתה רואה שכדאי להיות דתי. זה psychological orthodox. זה פסיכולוגית, זה טוב להאמין. לא נכון. צריך להאמין, כי צריך להאמין. כי זה האמת העליונה. אבל זה נכון, שזה נותן לך כוח להחזיק מעמד. זה תוצאה. בגלל שהשם אחד הוא שמו אחד, אז זה לא יכול להיות שזה יזיק לך. אבל גם צריך להיזהר מאוד. לי, אחד יגיד, אם אני איש ולא מתחתן עם איש, זה גורם לי משבר פסיכולוגי. ואם התחתן עם איש, אני מרגיש טוב פסיכולוגית. תשובה, זה לא נכון. אחוז ההתאבדויות יותר גדול. אבל אפילו אם זה יהיה נכון, אז מה? אם אני לא מרגיש טוב עם מצווה, אני לא אקיים את המצווה. או אם חינוכי. אם המצווה הזאת, היא לא מחנכת אותי, אז אין עולה להיקיים. לכן, זה יכול להיות, לפי המערל, זה אמת, אבל זה דבר נלווה. זה לא העיקר. טוב, אשרינו, למדנו.